אה? לא, את זה אתה פספסת מכך שלא שמת אתמול. זה לא קשור לתשעה באב. כן, ספציפי על תשעה באב. בוא נדבר ספציפי על תשעה באב, לא רק לצום סתם. מה יש לתשעה באב? מה הרעיון? הרעיון הוא שכל פעולה מייצגת שכל. כל פעולה מייצגת תפיסה. כשיש בן אדם אחד בעולם אפילו שלא אוכל בתשעה באב, בגלל שזה תשעה באב, יש מאחורי זה שכל, יש מאחורי זה תפיסה. זה לא סתם הוא לא צום בתשעה, יש מאחורי הסיבה. עכשיו, גם מי שצם בתשעה באב מפספס, כי יש גם את החסרונות לצום בתשעה באב. עכשיו כשהוא מפספס את האופן, הוא מפספס גם עוד דברים. לא, יש גם שכל שעומד מאחורי לא לאכול בתשעה באב. כן לאכול בתשעה באב. לא נשמע בכן. רגע, למה לאכול בתשעה באב? לא, לצום. לצום? אז בוא נבדוק, מאוד פשוט. בוא נבדוק למה צמים בתשעה באב. מה השכל שעומד מאחורי הסיבה שצמים בתשעה באב, ואיך השכל הזה יש בו יתרונות יחסיים, שכשאתה לא צם בתשעה באב, אתה בעצם מפספס את היתרונות האלה. בוא נגיד חורבן בית המקדש, לא זה הסיבה. מה? בוא נגיד, אז בוא נתחיל מההתחלה, למה צמים בתשעה באב? מה הסיבה החורבנית? אז מה זה תשעה באב? תשעה באב זה תאריך בלוח השנה היהודי, העברי. קודם כל מתחילים מההגדרות. כן. תשעה באב זה תאריך, לפי המסורת של העם היהודי לפני הרבה מאוד שנים, ולפני הרבה מאוד שנים נחרב בית המקדש. נחרב בית המקדש בנסיבות מצערות, נכון? ועכשיו אנשים צמים בגלל שבית המקדש לפני הרבה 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 מאוד שנים היה בית מקדש, הוא נחרב, עכשיו צמים לכבודו, לכבוד לרגל זה שהוא נחרב. עכשיו, מה... צמים רגע, חכה, אני חבר, אני לא צמים, צמים... זה קודם כל הפשט. עכשיו בוא נתעמק בשכלים שעומדים מאחורי העניין. יש פה המון עניינים, המון, המון דברים למה לצום בתשעה באב, המון סיבות. אם יש לך משמעות לבית המקדש הזה, אין שום סיבה לצום. יפה. ובוא נניח שאין שום משמעות לבית המקדש הזה, וזה הסיבה שכדאי לך לצום בתשעה באב. בגלל שאין משמעות? כן. לא, אבל לא בגלל שאין משמעות, כן, אבל אז תצום סתם, בלי משמעות. לא, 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 לא. בתשעה באב תצום, וביום אחר אל תצום. למרות שאין משמעות לבית המקדש, זה עבורך. בוא נניח שאין, הוא אמר אין משמעות, בוא נזרום על אין משמעות, לא, לא. לא, בוא נזרום על אין משמעות. בוא נניח שאין משמעות לבית המקדש עבורך, ואת אומר, עדיף שלא יבנו אותו, לא רק שאתה אומר, אני לא אכפת לי שהוא נשרף, טוב טוב שהוא נשרף, חבל שלא שרפו אותו קודם, ואם תראה מישהו שהולך לבנות אותו, אתה תגיד לו את זה, אני הולך לשרוף לך את בית המקדש הזה. אף על פי כן, כדאי לך לצום בתשעה באב. אוקיי, אתה נדבר לקיצון. לא, אני, כי אני מקצין שכדאי לך לצום בתשעה באב, דווקא בתשעה באב. לזה זה חוכמת בית המקדש, למרות שאתה מעדיף מאוד שהוא לא ייבנה, ואתה מצטער על זה שהוא נבנה מלכתחילה. אבל אני רגע רוצה להסביר משהו. מי שיחפש נימוק מוחלט, לא ימצא. אין נימוק מוחלט. כאילו... וואלה, צריך לצום בתשעה באב כי... וזהו. כי מי שמחפש עכשיו איזה נימוק מוחלט, אי אפשר למצוא מוחלט, כי יש תמיד הפך. אבל אפשר למצוא המון נימוקים יחסיים שיגרמו לך לצום בתשעה באב, גם אם לבית המקדש אין שום משמעות עבורך, גם אם אתה חושב שהוא הכי רע בעולם, אף על פי כן תצום דווקא בתשעה באב, לזכר הוא בבית המקדש. אוקיי, אז בוא נחזור לקטע של התהליך. מה... אבל הבנתם? אבל זה לא לחפש משהו מוחלט. מוחלט אין. כי אי אפשר להזדהות עם נימוק מוחלט, כי הוא כשום דבר לא מוחלט. אז ניסו למצוא משהו יחסי. כן, אז אתה בעצם, אוקיי, איך אתה מציע לנו להתבונן? איך אנחנו מתחילים? שאלה גם הצום נותן לך. מה? איזה הרגשה הצום? לא, בלי קשר לצום. אוקיי, איזה הרגשה אתה מקבל מהצום? הרגשה טובה או הרגשה רע? מה מרגיש? הרגשה רע. אם זה הרגשה טובה, לא צריך לדבר על זה, נכון? אם הצום היה הרגשה טובה, אז היית צע, ואז הייתי צריך לשאול אותך מה טוב ולא לצום בתשעה באב. אז מה אתה בעצם אומר? בוא נניח לצאת להרגשה רעה, לצאת לחורבן בית המקדש, למה זה כדאי לך לצום? אתה אומר לי בעצם, אני יכול לעשות לעצמי משהו שהוא... אם אותו משהו
משהו שלא רוצה, תחושה שלא נגמר לי, עבור משהו שלא אכפת ממנו. או שאתה אפילו היית רוצה שהוא יושמד. ומה טוב? אז קודם כל בדיפולט, סתם אפשר להביא המון רעיונות. נו, יש רעיונות. רגע, בתור סתם יום, בוא נניח שהוא מבחינתו מעדיף שלא יהיה בית המקדש, ואומרים לו, תקשיב, היום צמים, למה? כי חורבן בית המקדש, ואומרים לו, וואלה, הוא תצום היום. מה טוב בלצום? לא למה חייב לצום, חייב אני לא יכול לשכנע, אבל מה טוב בלצום? כן, אבל יש לו אינטרס מסוים ביחס ליום הזה? כן, ביחס לאום הזה, אחרת לא דווקא... יש לו אינטרס, אבל זה הזכיר לי את הפרסט. יש לו אינטרס, כן. יש אינטרס כאילו חיומי. אני מרגיש לי קצת, אונסים אותך, אני מזכיר לי כמו שאת היוונים נגיד, הסיפור, שהיו מכריחים את היהודים לקיים איזה מצווה שלהם. לדוגמה. ואז כאילו מה טוב בזה מצווה? והיהודי אישה בצו מה טוב בזה, שאני עכשיו משתחווה לזה פסל. זה אמור לך לעשות של פסל, כי זה אמור לך חסר, או שאתה אפילו נגד זה. אוקיי, נו, מה? אני יכול להגיד מה הכיוון שלו. איך משהו? כאילו, אם זה מבטא, לא יודע, תכוון לזה, אם זה מבטא בשביל נגיד צדם, המקדש. אלים נגיד. לא מבטא, תסביר לי למה הוא כדאי לו לצום בתשעה באב, ולמרות שמבחינתו אין לו שום קשר לבית הזה. שום קשר? סתם, זה כמו לצום בשביל הכיסא גם. לא, זה לא אותו דבר. למה? מה ההבדל? לא יודע. עכשיו. כי לאחרים יש, כי לאחרים יש. מה לך? מה ההבדל? כי לאחרים יש קשר. אה, אה. קבוצה שלמה יש לה קשר, ואתה לא חושב שזה לא נכון, ואתה בכל זאת רוצה לעצמך. עכשיו שאתה נגמר חילוני בתוך... הנה, הבאת נימוק נכון, הבאת נימוק נכון. כי לצום בתשעה באב זה אומר, אני אחד איתם, לדוגמה. אני חלק מהם. ואני באחדות איתם, ואם חלק מתוכי מצטער על משהו שנראה לי לא הגיוני, זה חלק ממני וזה באחריות אישית שלי לפתור לו את החסרונות שלו, ואם אני לא מצליח לפתור לו את החסרונות שלו, אז אני אתאבל יחד איתו ביחד את המקדש לאות הזדהות עם זה שאני מזדהה עם חיסרון של מישהו אחר, למרות שאני חושב שזה לא חיסרון, לדוגמה. זה סוג של מבטא אחדות. זה לדוגמה קורה לי, של מה אצלי עושים בבית, כאילו, שאני לא מעניין אותי הסיפור, ואני בא... תרף לה שלך, צבת הכיפה ו... עכשיו בוא נקצין את זה. אמרת שזה לא מעניין אותך הקידוש. השאלה היא, האם אתה יכול להתחיל להתעניין בקידוש? עכשיו תתרכז, עכשיו תראה. אחד היתרונות של עצום בתשעה באב, שאתה בעצם לא רק מצטרף לקידוש, אתה לא אוכל למען ערך הפוך ממך. זאת אומרת, הרעיון של עצום בתשעה באב, בהנחה שאין משמעות לבית המקדש עבורך, זה לא רק שאתה אומר, אני... תראה, אבל למה בעצם אתה בן אדם עצום בתשעה באב? כי הוא לא מעריך את סולם הערכים הדתי. זאת אומרת, יש את סולם ערכים דתי, שמסולם הערכים הזה נובע לעצום בתשעה באב. אני חושב שבצורה הכי פשוטה, זה פשוט לא בערך. זה לא מזה תועל. יפה. למה? כי הוא לא רואה משמעות לבית המקדש בכלל. אוקיי. רגע, שנייה. המשמעות של עצום בתשעה באב, מזווית הזאת של אין משמעות לבית המקדש, היא להיות מוכן להזדהות עם דבר שאתה לא מוכן להזדהות איתו בדרך כלל. זאת אומרת, עצום בתשעה באב זה בעצם להגיד, להכריח את עצמך, למצוא, לשנות את התפיסה שלך לגבי בית המקדש, לדוגמה. עכשיו, לא רק שאתה אומר, אני עצום בגלל שאין לי את היתרונות של בית המקדש, אתה אומר, אתה כאילו לא רק במובן של להזדהות עם זה, הוא רק שאני מוכן לסבול למען זה. זאת אומרת, אני מוכן לסבול למען ההיפוך של המחשבה שלי. אני בינם חושב X. יש לזה את ההפך שלו, שבית המקדש יש לו ערך. אבל בן אדם כל כך מנותק מבית המקדש, שהוא הולך לאכול, דיפולט. אבל בערך שאתה צם, אתה כאילו מתחבר להפך של המחשבה שלך, אבל לא רק סתם מתחבר, אלא אפילו מוכן לסבול למען זה, ואז כל רגע שאתה בא לאכול, למה אני לא אוכל? כי בית המקדש נחרב. אז אתה אומר, אז מה אם בית המקדש נחרב? מה אכפת לי ממנו בכלל? אז למה אני לא צם אם לא אכפת לי ממנו? ואז כשאתה צם, זה מכריח אותך למצוא למה זה רע שנחרב בית המקדש. אני לדוגמה חושב שבית המקדש לא היה נחרב, המצב היה הרבה יותר טוב.
לדוגמה. אפילו בסיפור היסטורי. אם נגיד בית המקדש לא היה נחרב, העם היהודי לא היה קיים היום. הסיבה שהעם היהודי קיים היום זה כי בית המקדש נחרב. לא הייתה קיים אבל. אה? לא הייתה קיים. זה לא משנה, שאני אומר בעיקרון. אם בית המקדש לא היה נחרב, רוב הסיפורים שהעם היהודי לא היה קיים כיום. למה? כי הם היו מבינים שזה לא נותן שום דבר. עכשיו שהוא נחרב, אז מה, אז אומרים, הוא נחרב אם הוא רק היה בנוי, כמה טוב היה, אם הוא רק היה בנוי. לא, אילו בנוי, זה בכל זאת. יש סברים שאולי טוב שאמת, אולי יכלו לעשות להם אלילות. עכשיו, בואו ננסה לחשוב עוד דבר. אוקיי, קודם כל אני אומר שברמת הפשט הגשמי, יש המון יתרונות לנצום בתשעה באב, מתוך סוג של הזדהות, מתוך סוג של תכריח את עצמך למצוא מה טוב עולה זה המקדש. אבל זה יכול להיות גם כמו המוסלמים ש... נכון. מאותו סיבה בדיוק, זה מתוך לצום ברמדאן. סליחה, אני עדיין רוצה להישאר בקטע הקודם. רגע, שנייה, איתו, שנייה. רצה, אני יותר, מה אכפת לך? תחזור אותך, נעשה עוד סיבוב. כן. תראה. הנימוק שאני אומר, אפשר להלביש אותו על הרבה דברים. מה טוב בלצום ברמדאן? מה טוב בלשמוח באיזה חג? זה נכון לגבי כל דבר. אבל יש בזה גם יתרונות. מה את אומרת? מה שבדרך החשיבה שאתה הובלת, זאת אומרת, המקום הזה, להגיע למקום של הטרק, כשאתה שאלת על הנושא של הלצום, שאלת, אני בכלל הייתי מותקת מזה לגמרי, בכלל לא עבר לי בשדר. טוב, אתה לא יודע, זה לא... שנייה, רגע, שנייה, רגע אחד. זאת אומרת שאני הייתי כל כך מנותקת, אבל ברגע שאני לא... כאילו, אני לא הייתי שם, ממש הניתוק, שנייה, אולי אני לא מצליחה להסביר את זה, אבל כאילו כשאתה מנותק, אתה לא מודע, אני בכל זאת שייכת לקבוצה הזאת, אבל אני כאילו ניתקתי את עצמי, וזה מין מקום כזה, מקום חסר. ואיזה מקום, ברגע שאני... יודעת שאני לא מתחברת לנושא הזה של הבית המקדש, אבל אני בכל זאת עושה משהו, אני כאילו נמצאת שם במצב של מודעות, של מודעות ושל בחירה באותו רגע, אז זה איזשהו מקום, אפילו, אתה מבין למה שאני אומרת? קשה לי, אני פתאום, יש לי תפיסה מאוד בוגרת, איזשהו מקום, אתה לא צריך להתנתק, לא צריך להתגרש, לא צריך להיעלם, אתה יכול להיות מקום, אתה יכול לעשות אותו דבר, אבל את יודעת להיות עדיין לשחק עם התחושות שלך, עם השכל שלך. זה עדיין לא ברור לי, אבל אני מתחילה כבר להרגיש... תראו, תסתכלו, נסביר עוד פעם. קודם כל את הרעיון, תראו, וזה נכון לדבר הרבה דברים. לצום בתשעה באב. תשעה באב מייצג משהו. מאחורי הייצוג הזה יש שכל. לצום פירושו להיות מוכן לסבול למען. לצום למען תשעה באב, פירושו אני מוכן לסבול למען שכל שנראה לי רחוק ממני כרחוק מזרח המערב. למה? כי אתה מכריח את עצמך למצוא את היתרונות שלו עד כדי כך שתזדהה איתו, ועד כדי כך שאתה באמת תרגיש את חורבן בית המקדש ומכל הטקסים, מכל הסיבות. זאת אומרת, כי מה זה תשעה באב? תפיסת מציאות. עכשיו, בן אדם שאומר, אני לא מוכן לצום. בן אדם שאומר, אני לא מוכן לצום בתשעה באב, מה הוא בעצם אומר? אני לא מסוגל להזדהות עם התפיסה שאומרת שצריך לצום בתשעה באב. כל מיני דבר שאני לא מסוגל להזדהות, ברור שאני לא מוכן לצום למען תפיסה כזאת. לא, אתה כל כך... אמור להיות מסוגל להזדהות עם כל שכל, עד כדי כך שאתה מוכן להרים את עצמך למוות, אם בית המקדש לא נבנה, אני מת. לעשות שביתת רעב מול אלוהים, אתה לא יכול לדעת. מה שאתה אומר בעצם, אתה מחפש את השכל הזה, הרי מה שאתה אומר זה ענפים מסוימים. אנחנו מדברים על ענפים. רגע, ואם אתה תהיה מוכן לצום בתשעה באב, אז אני אגיד לך את ההפך. תראה, גם לא לצום בתשעה באב זה שכל. אתה צריך להגיד, אני מוכן למות, עד שבית המקדש, נגיד שהיה בית המקדש, אתה צריך להגיד למצב, אני מוכן למות גם בית המקדש, עד שבית המקדש יחרף, אני לא אוכל. כאילו, זה גם ההפך נכון. זאת אומרת, אני את הכוונה, זה לא שיש לי עניין דווקא תצום עד שבית המקדש ימלא. גם אם הוא היה קיים, אתה יכול להגיד תצום עד שהוא יחרף. לא, אני מדבר על
אבל יש פה שתי תפיסות, ואת אומרת, אני מוכן לצום ולהעריף את עצמי ולענות את עצמי למען היתרון שיש בתפיסה כלשהי. עכשיו, רוב האנשים לא בוחרים אם לצום בתשעה באב או לא. למה? כי הם לא מסוגלים להזדהות עם מחשבה שאומרת לצום, אז הם לא בוחרים אם לצום או לא, כי הם לא מסוגלים לצום רגשית. הוא לא מסוגל להכריח את עצמו לא לאכול למען משהו שהוא לא מאמין בו. אבל מי שהוא, יש לו יותר שכל, יש לו לב ורגשות, והוא יודע להזדהות עם רגשות אחרים, אז הוא מסוגל להזדהות עם כל האופציות, ובכל רגע נתון הוא גם מרגיש שלמות מכך שהכל מושלם בכל מקרה, ומצד שני הוא גם תמיד מרגיש חיסרון, כי הוא תמיד מפספס משהו. כשהוא צם בתשעה באב רע לו, וכשהוא לא צם מזה שהוא לא אוכל, וכשהוא לא צם רע לו מזה שהוא לא צם. אם הוא מזדהה עם שתי דברים מנוגדים, אז יש לו רגש. כן? כן. אולי אין לו רגש. יכול להיות, גם זה נכון. גם זה נכון. השאלה איזה רגש. טוב, זה הבנו את זה? כן, אני אחר כך אוסיף עוד משהו. כן. יש בזה המון רעיונות, המון שכלים, המון עניינים, למה לצום בתשעה באב. המון, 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 המון סיבות. יש משהו שאמרת ש... יש גם המון סיבות, אבל לא לצום. יש גם המון סיבות לצום. לדעתי, אמרת שאם בית המקדש היה קיים, אז היה פחות דתיים. יכול להיות גם ההפך, יכול להיות שיהיה יותר דתיים. אם הוא היה קיים מספיק זמן, לא היה דתיים. אם הוא היה קיים היום. כל דבר שקיים מספיק זמן, בסוף מתבטל. מעצמו. כל אידיאל שאתה מחזיק, שאתה נאחז בו מספיק זמן, בסוף הוא מאבד את הכוח שלו. לכן הוא נעלם בנקדש. לא, אבל הוא נעלם בנסיבות טרגיות. כי... מה אתה רוצה לשאול? או לפני שאתה שואל, אני רוצה להגיד עוד משהו. עכשיו תראו. הוא אמר שבית המקדש לא מעניין אותו, אוקיי? למה? כי הוא פושע. איך אתה מדבר על בית המקדש? עכשיו תגיד נכון, אני פושע, וככה אני מדבר על בית המקדש. מה הבעיה? עכשיו תראו, אני רוצה להגיד משהו. הסיפור הזה על בית המקדש, השובר בית המקדש לא מעניין אותי, זה נובע מכך שהוא לא רואה איפה חורבן בית המקדש מתרחש בתוכו. עכשיו, אנשים בלוויה נגיד בוכים, למה בוכים? לא בגלל ההוא שמת, הוא מת. הם בוכים, הם פשוט כל מה שהיה להם רע בחיים באופן כללי, הם כאילו רוצים דרך לבכות על זה עכשיו. עכשיו כאילו זה לגיטימי לבכות, אז בוא נבכה על מה שרע באופן כללי. כי מי שבאופן כללי לא רע לו, אז גם בהלוויות הוא לא בוכה. כאילו, אז, מת, זהו. סל שלום, יותר מדי טקס ארוך מדי. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני בא לומר שחורבן בית המקדש זה טריגר שאמור להזכיר לבן אדם את החורבן בית המקדש האישי שלו. מה זה חורבן בית המקדש האישי שלך? עכשיו, בית המקדש זה משהו שיש קבוצה שהיה לפני כמה שנים, הרבה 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 מאוד שנים, כל כך הרבה שנים שאפילו לא ראית אותו מעולם. אתה לא יודע בדיוק מה היה שם, וגם אין לך מושג, מרוב שזה היה רחוק, גם אין לך מושג מה יקרה אם הוא יהיה. כי אתה לא באמת יודע, אוקיי, ואם יהיה מן המשל זה יהיה, אני לא יודע, כי לא הייתי שם. אז מספרים שכשהיה בית המקדש הכל היה טוב. האם באמת שבית המקדש יהיה הכל יהיה טוב? לא יודע. אף על פי כן, אתה זוכר שמאוד רצית אותו, אתה מאוד רוצה אותו, ואתה מוכן לצום למענו. עכשיו, איפה בית המקדש בתוך כל אחד? כל אדם, יש בתוכו, כל אדם הוא דתי, הוא גם דתי. מה זה דתי? דתי זה אדם שאומר על דברים שהם יותר טובים מרעים. זה נקרא דתי. יש לו דת. יש שכל, שהוא האלוהים, הוא אומר לך, זה המצוות, זה העבירות, זה מותר, זה אסור, ואתה משתחווה לו. כל בוקר אתה קם, משתחווה לאלוהים, שזה השכל. מה שהשכל אומר לך צריך, צריך. מה שהשכל אומר לך צריך, לא צריך. מה שהשכל אומר לך את זה, אם תעשה את זה תקבל עונש, אתה לא עושה. אם תעשה את זה תקבל שכר, אתה עושה. בדיוק אותו דבר. אותו סיפור, לא כל דבר. עכשיו, אצל כל אדם דתי, שזה אומר כל אדם כמעט, אצל כל אדם דתי יש גם בית המקדש. מה זה בית המקדש? המחשבה שאומרת, יום אחד אני אהיה מאושר. או פעם הייתי אלוהים, או משהו כאילו. הבית המקדש מייצג את הדבר שהיית לי, שהיה לך לפני הרבה שנים ואיבדת אותו. יש לו קקות. נכון, מה שהיה פעם עכשיו, הקטע הוא שהבית המקדש, עכשיו, תצור על חורבן, תראו, אם נגיד בית המקדש היה נחרב לפני 20 שנה,
אז אומרים, וואלה, אוקיי, את טרגדיה לעם, בוא נצום, נגיד, לפני 2,000 שנה, מה אכפת לי מה לפני 2,000 שנה? לא, מאוד אכפת לך מה לפני 2,000 שנה, כי החורבן שלך, האישי, הוא לא בגלל מה שקרה לך לפני 2,000 שנה, הוא מה שקרה לך לפני שהתחיל הזמן. כאילו, אתה אמור לבכות ולצום לא על מה שקרה לפני 2,000 שנה, אתה אמור לבכות ולצום על מה, מה שאיבדת לפני אין סוף זמן. כי לפני שהתחיל הזמן, זה לא בדיוק אינסוף, כי לא עבר עוד כל הזמן, אבל איפשהו שם, הרחק, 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 לפני התחלת הזמן, שזה מרחק אינסופי, קרה משהו. מה היה? היית אלוהים, היה שלמות, וזה נחרב, בנסיבות לא ידועות. ואתה כבר שכחת מה, עכשיו אתה מצד אחד בלב, אתה תמיד רוצה לחזור לשם, כי יש לך איזה משהו שאומר, אני רוצה משהו מעבר למה שיש פה. מצד שני, אתה כבר לא זוכר מה זה, אתה כבר לא יודע מה זה. אז מה המחשבה אומרת? עזוב, נו, מה, אי אפשר להיות בשלמות. שזה במובן של, תראה, בית המקדש נחרב לפני כל כך הרבה זמן, מה האפשרות שאני אחזור אליו בכלל? ומי אמר שזה טוב? מה זה ייתן לי? אבל בלב שלך אתה מרגיש שחסר לך משהו. אז לבכות על חורבן בית המקדש, זה בעצם במובן של, אתה צור באותו יום, לא בגלל הבית המקדש של הדתיים, בגלל המשמעות של בית המקדש, כאילו זו הזדמנות טובה להתאבל על בית המקדש שלך שנחרב. היה פעם, הפעם היית מלך, פעם, לפני אין סוף זמן. בעצם כל מה שאתה אומר, כל הזדמנים ברעיון הזה, הפנימי שלי, שבעצם נמצא כדי החיצוני. ולהיכנס באוויר, כאילו, נכון, רגע, עוד פעם, זאת אומרת שאתה לוקח את בית המקדש, מחפש את הייצוג הפנימי שלו אצלך. איפה אצלך יש את בית המקדש, איפה אצלך יש את הרומאים והיוונים והמכבים והחשמונאים וכל השאר הסיפורים והאבדות, איפה יש את המיתוסים אצלך סביב בית המקדש, ואיפה יש את הרצון שלך שיבנה בית המקדש, ואיפה יש בתוכך את האלה שלא רוצים שיבנה בית המקדש, כל הסיפור, ואז אתה באמת יכול להתאבל לחובה בית המקדש. במובן שאתה באמת נכנס לדיכאון בתשעה באב, מתוך הייצוג הפנימי של, של חורבן המקדש. אתה אומר, זה וזה, אתה כאילו, תשעה באב אמור להזכיר לך את החורבן הגדול יותר שלך. ומה שאני נתתי בייצוג, שאחד הפרדוקסים האבסורדים, שאומרים כאילו, מה אתם מתאבלים על בית המקדש? זה לפני 2,000 שנה. אבל תכלס, בן אדם רע לו בחיים, בגלל שלפני אין זאת זמן, נדמה לו שהיה לו טוב. הרי מה בן אדם מחפש? איזו תחושה כלשהי שאיפה שהיא יושבת לו בתת מודע ואין לו מושג אפילו מתי היא קרתה. מתי היא קרתה? לפני סוף זמן, לפני שהתחיל הזמן. שבצד שני, עכשיו תסתכלו עוד משפט. יש ביהדות משפט שאומר כל דור. מה אומר? שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. מה, זאת אומרת שהם לא בוכים על בית המקדש, הם לא בוכים על זה שבית המקדש נחרב לפני 2,000 שנה, הם בוכים על זה שכרגע אין בית המקדש. הם בוכים על זה שאתמול נחרב בית המקדש. למה אתמול נחרב בית המקדש? כי הוא לא נבנה, כי הוא לא קיים. אני קלה לאפשרות להיבנות, והאפשרות הזאת נחרבה. אומרת, הם בוכים לא על זה שלפני 2,000 שנה, הם בוכים על זה שעכשיו אין בית המקדש. עכשיו מול עיניך נחרב בית המקדש. כאילו דמיין בית המקדש עולה בלהבות ועכשיו תצטער. עכשיו, מה הדימוי הפנימי? זה לא שפעם היה לך טוב, באיזו חוויה אלוהית, ופתאום היא נעלמה. לא, לא. עכשיו, ברגע זה ממש, תחרב את המקדש, כי כרגע אתה אלוהים, וכרגע אתה לא מרגיש את זה. יש מבינים? מה אתה אומר? מה אתה רצית לשאול? אפשר. כן, אפשר. בחלק הקודם, במוכנות של בן אדם להזדהות ולהקריב עצמו עבור שכל מסוים, עבור כל שכל. נכון. אבל עד שאני אומר, עד שאני מדבר על השכל המסוים ההוא, אפילו דברים... תשובה, לא נכון. אם אני אוהבים את עצמי, אני אוהבים. זאת בדיוק התשובה, דווקא הוא. למה דווקא הוא? כי הוא יותר גדול מכולם, לכן אתה מזלזל בו ואתה אומר שהוא קטן. השכל הזה, הוא שאל, למה להתחיל דווקא בשכל הזה? שכלים יותר חשובים שהוא לא מצליח לזהות הם, לא נכון, הם פחות חשובים, הוא הכי חשוב. אם תצליח לצום, אם תהיה מוכן לצום בתשעה באב,
תקרה הרבה דברים טובים בחיים שלך. אתה מוכן לסבול למען אידיאל שאתה לא מזדהה איתו. כאילו איזה שאלה שאלת? מה שאלת בכלל? שאלת למה? כאילו שאלת מאיפה מתחילים? לא, אני אומר, לפני שבן אדם רוצה להזדהות... כן, כן. למה לפני, למה לפני, למה לא אחרי? מי החליט שזה יותר חשוב מזה? הוא לא יותר חשוב להזדהות. על מה שאני חושב שזה ראוי, ראוי להזדהות. יפה, תשובה. אתה באמת לא מצליח למצוא את ההפך של זה? מה ההפך? תראה, מה שאתה חושב שאתה ראוי? זה לא חוכמה. עזוב, אם זה אל תזדהה, תתחיל מהדבר היותר קשה. הדבר היותר קשה זה מה שאתה לא חושב שראוי, הלכתי, תתחיל להזדהות. אם תצליח לפצח אותו, במעילה כבר פיצחת את הדברים הקלים. הגיוני או לא הגיוני? זה הגיוני לך? יש ההפך, עכשיו אפשר להגיד את ההפך גם כן. עכשיו, בוא נגיד שנייה אחת את ההפך. מה רע בלצום בתשעה באב? מה הדבר הכי רע לצום בתשעה באב? שאתה לא אוכל. עכשיו, מה זאת אומרת שאתה לא אוכל? במובן שלצום בתשעה באב זה בעצם להנציח את הסבל. לא לקבל את המציאות איך שהיא. כי אם באמת אתה מאמין... אבל למה נוצר בית המקדש מלכתחילה? למה מלכתחילה נבנה בית המקדש? למה? מה כתוב בתורה? ועשו לי מקדש, נכון? ושחלתי בתוכם. זאת אומרת, למה אלוהים אמר, למה תעשו לי מקדש? כדי שאני אוכל להיות שם. זאת אומרת, שלמה מלכתחילה נבנה בית המקדש? בית המקדש נבנה, כי אתה לא רגיל לזה שאלוהים נמצא פה בחדר. תראה, בחדר הוא לא נמצא, הוא נמצא שם, בית המקדש. אז אתה הולך ואתה פוגש את אלוהים בבית המקדש, אתה מדבר איתו, מתקשר איתו, ואז נחרב לך הקשר עם אלוהים. נחרב את המקדש. אבל אם באמת אתה זוכר שאלוהים נמצא בכל מקום, אז בשביל מה אתה בכלל צריך בית המקדש? יותר טוב שהוא נחרב. חבל שהוא היה, כי בית המקדש בעצם משמיד את הקשר הישיר שלך מול אלוהים. כי הוא אמר לך, הקשר נמצא שם רק בבית המקדש, לא בכל מקום. לא כל מקום קדוש בפני עצמו. ומההיבט הזה, לצום בתשעה באב, ולצום בתשעה באב, מה השכל שבדבר? השכל שבדבר, שלמה בן אדם צם? כי הוא אומר, רע לי, למה רע לי? למה רע לו? כי הוא רואה חיסרון. למה חיסרון? כי הוא לא רואה את השלמות שבדבר. זאת אומרת, לצום באופן כללי זה חיסרון, לצום בתשעה באב זה פשע, כי אתה בעצם מנציח את המחשבה שאומרת ש-X יותר טוב מ-Y, שמשהו יותר טוב ממשהו, ואתה אפילו כל כך רע לך, שאתה אפילו מוכן לצום למען אידיאל. כלומר, אתה טיפש, למה אתה לצום? הרי גם ההפך שלו טוב אותו מידה. בפרט בית המקדש, שחורבן בית המקדש מייצג את חורבן, ועכשיו אני מביא את זה מהכיוון הטוב, חורבן בית המקדש מייצג דבר מאוד טוב שקרה לעם היהודי. האחיזה שלהם בכך שאלוהים נמצא פה יותר משם, נשברה. וחבל שלא נחרב קודם, חבל שמיכל בנו אותו מלכתחילה. כן, סופר ביטוסי. צריך, ומהצד הזה צריך לעשות הפוך. כל יום, לכבוד, כל תשעה באב, עושים חגיגה ומסיבות וזה, לזה נחרב בית המקדש. ביום הזה נחרב לעם היהודי האחיזה שלו בתפיסה שאומרת שבית המקדש שיש גאולה וגלות, לדוגמה. החורבן בית המקדש הוא סימבול לתפיסה שהיא משאירה אותך בגלות. כי אם אתה אומר, אני רוצה בית מקדש, אז אתה עדיין בגלות. למה משיח לא מגיע דרך אדם? כי היהודים מחכים לו כל הזמן. אם נגידו, אנחנו מפסיקים לחכות לו, ואותו רגע הוא הגיע כבר. וכל המהות של גלות, שאתה רוצה שיבוא משיח. זאת אומרת, שאם תפסיק לרצות שיבוא משיח, אז אתה בגאולה. והרעיון של חורבן בית המקדש, שכאילו הושמד התפיסה שאומרת שיש חטאים וכו' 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 וכו'. מה אתה רצית לשאול עוד דבר? איך אתה לא זוכר אם היה חשוב לך? אם היה חשוב לך לשאול, איך שכחת? אתה ממש לא. אני הבנתי עוד זה. כנראה ש... זה מה שהוא אמר. הוא לא אמר את זה. הוא לא אמר את זה. מה אמרת? כנראה ש... מה אמרת? כנראה ש... לא היה חשוב לי באמת. אמרת משהו את המילים האלה? לא זוכר. טוב, אחר כך תצא לסך. טוב, אם שכחת את מה שרצית לשאול, כנראה ש... מה אמרת? כנראה ש... לא, לא מה אמרת. מה אתה חושב? אם שכחת, כנראה ש... אם שכחת, מה שרצית? זה לא היה חשוב לי באמת.
אוקיי, לא, מה שהיה רציתי שתוסיף את המילה מספיק, לא שזה לא היה חשוב בכלל, לא חשוב מספיק. טוב, הנושא הזה הובן כבר. יש לי שאלה קטנה. כן. אני, את כמה שאני יודע, אומרים שהבית המקדש השלישי יבוא מהשמיים. ברור מהשמיים. אתה חושב שיקום אישור לבנות אותו? כמה שכתוב. יבוא מהשמיים, יבוא. זה מה שכתוב? נכון. אז הם מתאבלים על זה כשהם בעצם לא יכולים לבנות אותו. גם אם יבנו אותו, זה לא יעזור להם הרבה. כאילו, אתה יודע, מה יעשו, יבנו אותו ומה? אז פתאום מה יקרה? יבנו אותו, נו, ו... נגיד שיבנו אותו, מתאבלים על זה שהוא לא בא מהשמיים. מתאבלים על זה שאין בית המקדש באופן כללי. דרך אגב, למה? כי אם היה בית המקדש, מה אתה אומר? אוקיי. הם מחכים לשלישי אבל. גם נכון. הם מאמינים שיבנה בית המקדש השלישי, וישרוף את כל הערבים, וכל שאר האגדות שמתווספות למיתוס. מצפים למשהו כאילו דמיוני כזה, לא מציאותי. למה לא מציאותי? כי אם הוא בא מהשמיים, זה כאילו... נכון, ברור, מצפים לו נס. הם מאשימים בזה, אם זה לא בדור שלהם, לא, אבל הם מאמינים שזה בגלל, דוגמה, מה השכל שבדבר? הוא אומר, תראה, אם זה נס וזה לא קורה, אז הם לא שמים בזה. מה, הם אשמים שלא קורה נס? תשובה. ויש לזה שכל, תכף אמרו, תשובה. הם מאמינים שאם הם היו מספיק צדיקים, היה קורה להם נס. עכשיו, איפה השכל שמאחורי מה שהוא אמר? כי בן אדם אומר, תראה, אני לא יכול להרגיש שלמות. אין אפשרות. צריך לקרות נס בשביל כזה דבר. אני שום מצומצמת. איך שום מצומצמת יכולה להרגיש שלמות? רק נס יכול לגרום לך להרגיש שלמות, למרות שאתה מצומצם. אז מה, אני צריך, בן אדם רצה, מה, אני ארגיש רע מכך שלא קורה לי נס? כן, תרגיש רע מכך שלא קורה לך נס. כי אם היית ראוי, היה קורה לך נס. היה אין סוף, נכנס לתוכך פנימה וגורם אותך. הוא אמר בעצם משהו. אתה הבנתם את השכל של הדבר? אני הבנתי, יש פה שפרה לא צריך שם. הוא אומר את זה אקראי ופתאום הוא מכניס סיבתיות? לא, הוא לא אמר, הכל אקראי. הוא אמר הכל סיבתי, לא, הוא לא אמר הכל אקראי, אבל הוא אמר הכל סיבתי, והוא גם לא אמר אקראי. לא, הוא אמר נס. הוא אמר הכל סיבתי, ומאחר שהכל סיבתי, לכן לא יכול לבנות בית המקדש מהשמיים, כי אין מאיפה הוא ירד, אין למעלה אבנים, נכון? אלא אם כן יזרקו איזה יקום אחר, יזרקו מטאור, יזרקו בדיוק מישהו שמשחק לגו שמה, יקנה בית המקדש, יזרוק ליפול בירושלים. אבל, הוא אומר, אז למה הם צריכים להתאבל על זה שבית המקדש לא נבנה? הרי מה, הם יוצאים לנס, וכאילו, מה אפשר לעשות שאין נס? כאילו, זה נס, זה לא בשליטתך. תשובה, נעשה בשליטתך, כי הם אומרים שהסיבה שלא קורה נסק, הם לא מספיק צדיקים. עכשיו איפה זה תוך כל אגב? זה כאילו אקראי? לא, מה זה קשור לאקראי? לא, אם זה סיבתי, אז הם יודעים מה צריך לעשות. לא נכון. סיבתי, אבל לא בסיבתך. וזה נס, כרצונו של אלוהים, וזה די סיבתי. אקראי זה לא תלוי בכלום. בית המקדש ייבנה, לפי התפיסה הדתית, לא תלוי בכלום, תלוי בכמה תהיה צדיק, נכון, זה בדרך נס, אבל באופן סיבתי יקרה לך נס. כשתהיה ראוי, באופן סיבתי יקרה לך נס, לא הגיוני. זה הולך ביחד. איפה יש את זה אצל כל אחד? כי רבי נחמן בזמנו אמר, אני לא יודע במה תלוי עד שישקטו השמרים שבמוח. יש לנו שמרים במוח וצריך שהם יירגעו. כאילו המחשבות, מה, עד שהיא ירדה, הוא אומר, אני לא יודע מה צריך, האם צריך המון לצום, המון תעניות ויגיעות ועבודות קשות, או שצריך שפשוט אלוהים ירחם אליך. אז הוא אומר, צריך גם וגם. זאת אומרת, במובן, שאם תעשה מספיק צורות ותעניות וכו' וכו', אז יקרה לך נס ותיגאל. למה? כי זה שבית המקדש ייבנה, זה נס לא גדול, זה עוד יכול להיות. יכול להיות, אולי פתאום יפול מה שהיה בית המקדש. אולי. יכול להיות, בתיאוריה יכול להיות. פתאום יכול להיות שהכיסא ידבר, יכול להיות בתיאוריה. אבל שבן אדם יהיה מאושר ב-100%, זה לא יכול להיות. כי יש לו חיסרון, כי בעצם קיומו. זאת אומרת, שאתה תהיה מאושר, זה הרבה יותר אבסורדי. זאת אומרת, שבן אדם נגיד בוכה, שהוא לא מאושר. יותר טיפשי מבן אדם, אדם שבוכה על חורבן המקדש. כי בן אדם יודע שיכול להתבונות, אבל מאושר, איך תהיה מאושר? אין אפשרות להיות מאושר. ובכל זאת הוא בוכה על זה.
לאור השם. עכשיו, אם אתה מבין שזה רק נס, עכשיו, בן אדם אומר, אוקיי, הבנתי שאי אפשר להיות מאושר, אז למה הוא ממשיך לבכות? הוא אומר, אולי יקרה לי נס. עכשיו, למה לא קורה לך נס? כי אתה לא ראוי שיקרה לך נס. אם תהיה מספיק צדיק, יקרה לך נס. דרך אגב, במשפט של ביתה, עשו לי משכן ושמעתי מתוכם, יש חוזר? עשו לי מקדש ושמעתי מתוכם. אז זה התהליך של הנס. אתה צריך לבנות עליו, לבנות המקדש, ואני, הנס, שאני אכנס פנימה. כי לבנות בית, אתה יכול לבנות בית, אנחנו יכולים להיות הרבה בתים. העניין הוא שאנחנו עושים את זה בבת אחת, ואז הנס יכול להתקיים באותו רגע בחוויה הזאת. עכשיו, עוד דבר אחד, הספר רוצה להגיד עוד משהו, השכיר הזה. שזכרתי בתוכה, בתוך הריבועים שבתוכך. אם אתה, לפי מה שהשכל שאתה אמרת, בנושא הזה של המקדש הפנימי, אז המקדש הפנימי הוא אחד, אבל אם אתה בריבועים עדיין, לא באחדות, אז אני אכנס לריבועים ואני אעשה את זה באחדות. מקובל. יש את הרב של רבי נחמן, שאומר, שכשבן אדם, אמרתי את זה כמה פעמים, שבן אדם כל דבר שהוא רואה בספר או במציאות כלשהי צריך לראות איפה זה עליו, אז נגיד הוא המליץ להם, אמר להם, תקחו את ספר תהילים ותקראו אותו ותבכו תוך כדי שאתם קוראים ספר תהילים. אבל לכאורה למה שתבכה? הרי דוד המלך מספר סיפור, שהיה לו רע ורדפו אחריו, מה זה קשור אליי? למה בן אדם צריך לבכות על משהו שקשור למישהו אחר? הוא גם לא הכרת אותו ואין לך שום קשר איתו, מה אכפת לי מה קרה לו בכלל? רבי נחמן אומר שאתה צריך את כל הסיפור להשליך על עצמך. אומרת, לדמיין שאתה עצמך דוד, ואתה עצמך רודפים אחריך, ואתה עצמך אחרי הולכים להרוג אותך, ואתה מסתתר, ואתה מנסה לברוח, וכל הסיפורים ועניינים. עכשיו, במובן הזה, עכשיו, שבן מסתכל ככה, כשבן אדם מסתכל ככה, הרבה יותר קל לו להזדהות עם כל דבר. כי הוא מצליח לראות מה טוב איזה שנך ואת המקדש, ומה רב איזה שנך ואת המקדש. אתה מחפש את הייצוג הפנימי, מה זה רב הטוב? זה רב הרב הזה. שאלות על זה? כן. דבר. שאלה אחת, איך העינוי, כאילו, איך העינוי הוא מביא את התרופה? העינוי מביא את התרופה, וזה שהוא, אני אסביר. תרופה צריך למחלה. רגע, תסביר את השאלה. איך עינוי מביא תרופה? תרופה למה? מלא את החסרון. מלא את החסרון. אני אסביר שכל. תסתכל, תראה. איך זה מלא את החיסרון? אני אסביר משהו. איך שיטה לי כבר איזה, ולא לכל החיסרון. איך, הוא שואל שאלה פוליט, איך יכול להיות שהצום מביא את הגאולה? העובדה היא, זה כבר צענו מספיק, ולא, אתה יודע. אז אני אסביר, זה כמו שהבן אדם אומר, הגעתי למספיק מפגשים, ובסדר, אני לא יודע, אותו דבר, איך? מה, עוד פעם? אז מה, אם תמשיך לצום, עד שיבוא המשיח. אבל בוא נסביר את השכל שבדבר. בעיקרון, לכל בעיה, מה זה בעיה? שהמציאות לא כרצונך, זה בעיה. עכשיו, כל בעיה של שני פתרונות, או פתרון יחסי או פתרון מוחלט. עכשיו, כשאתה רעב, יש פה בעיה. מה הבעיה? שהמציאות לא כרצונך. עכשיו, איזה פתרון בדרך כלל בן אדם מיישם כשהוא רעב? פתרון יחסי. רעב, הולך לאכול. האם הוא פתר את הבעיה המהותית שהגוף אומר, תקשיב, אני מכונה ישנה, מיושנת, שכל כמה זמן צריך לאכול? אם הוא פתר את הבעיה הזאת? לא. האם הוא פתר את בעיית הצורך לאכול באופן מוחלט? לא, באופן יחסי. עכשיו, כבן אדם לא אוכל, המשמעות של זה, שהוא בעצם מכריח את עצמו להתקרב לפתרון מוחלט. זאת אומרת, הוא אומר, אני לא רוצה יותר פתרון יחסי, אני רוצה פתרון מוחלט. מבין את הכוונה? אז נסביר עוד פעם. בתפיסה, בן אדם אוכל, לאכול, זה פתרון יחסי לבעיה מוחלטת. יש בעיה שאתה הולך למות. מה שנולדת אתה כבר הולך למות. וזה מתבטא בכך שאתה רעב, בסבל, ובמקום לפתור באופן עקרוני את הרעב שלך, על ידי זה שתלמד לאהוב את הרעב ולהיות מוכן למות ברעב, בכל רגע נתון, במקום זה בן אדם בורח לפתרון יחסי, הוא הולך לאכול. עכשיו, בצום, באופן כללי, צום באופן כללי, המשמעות של צום, זה בעצם לא רוצה פתרון יחסי, הוא רוצה פתרון מוחלט. זה המשמעות של צום. עכשיו, מה קורה בצום תשעה באב? בצום תשעה באב זה תהליך קצת שונה קצת, כי זה צום באופן כללי.
צום תשעה באב זה בעצם אומר שאתה בעצם, למה המשיח לא בא, למה הגאולה לא קורית? כי אתה לא מספיק בסדר, קח אחריות. זה שלא קורה לכנס, זה בגללך. אתה תיקח אחריות. עכשיו, כדי להזכיר לעצמך את זה שלא קורה לך, שזה בגללך, עכשיו תצום. זאת אומרת, הצום הוא ביטוי של זה באחריותי שבית המקדש לא נבנה, כדי שתעשה חשבון נפש. אומרת, מטרת הצום היא שתעשה חשבון נפש. קודם כל, יש את ההיבט הראשון, שכשאתה מענה את עצמך, זה בעצם מכריח אותך למצוא פתרון מוחלט ולא יחסי. עכשיו, כי באופן יחסי אתה חושב שהאכילה זה פתרון לרעב. ואם זה הלפך, אם היית חושב שצום זה פתרון להגיע להערה, אתה אומר לך, לא, לא, אתה תאכל ותכריח את עצמך לאכול. למה? כי אתה לא תחפש פתרון יחסי, תחפש פתרון מוחלט. למה? בקיצור, יש פה שכל וזה ההיפוך שלו עכשיו. בתשעה באב, בעצם הצום, זה בעצם הנחת העבודה אומרת שזה בגללך שבית המקדש לא קיים כרגע, ושכרגע אתה רוצה שהוא יהיה קיים, ואתה צם כדי להזכיר לעצמך שבאמת אתה רוצה שבית המקדש יהיה קיים, כדי שלא תיפול לתרדמה. זה הרעיון. תבין את זה? כן. עכשיו, מה אחד התועלת שמגיע לך מזה שאתה בא לפה? קודם כל, איזה נזק נגרם לך מזה שאתה מגיע לפה? שכל פעם שאתה מגיע לפה, זה גורם לך לחשוב שאולם אחד יהיה הרבה יותר טוב. סתם, זה בהנחה שאתה מגיע לפה מתוך המחשבה שאומרת שאולם אחד יהיה הרבה יותר טוב. אני לדוגמה בא לפה, לא מתוך המחשבה שאומרת שיהיה הרבה יותר טוב. אני בא לדעתי בשביל המסגן לדוגמה. כי אני חושב שעם המסגן יהיה הרבה יותר טוב. סתם. אפשר לבוא לפה בשביל הכיף. אוקיי? אני מסבור מה. אפשר לבוא לפה בשביל הכיף. כמו שאתה הולך. לא, לא, זה לא נכון. לא. יש לבוא בשביל הכיף, יש לבוא בשביל שיום אחד יהיה הרבה יותר טוב. יש, כמו אתה הולך פותח טלוויזיה, כמו אתה הולך לבית קפה, אתה אומר, בוא נלך, יש פה משהו שמעניין, בוא נתעניין בו. אבל בהנחה שאתה מגיע לפה, שזה סבבה. אבל בהנחה שאתה מגיע לפה מתוך, אני רוצה להיגאל, ההבדל אולי בשכר, המיידי, אתה לא יודע מי ששכר מיידי. השאלה היא עד כמה אתה חושב שזה ישנה את המציאות שלך. עכשיו, בהנחה שאתה מגיע לפה מתוך המחשבה שאומרת, זה ישנה את המציאות שלי באופן דרמטי, אז, בבית מסוים, אתה גורם לעצמך נזק כשאתה מגיע לפה, כי זה מחזק את המחשבה שאומרת, שאולם אחד יהיה יותר טוב באופן דרמטי, וזה בעצם גורם לך להרגיש רע באופן יחסי, מכך שזה לא טוב באופן דרמטי. אבל מצד שני, זה טוב שאתה מגיע לפה, כי זה באמת, כי מה האמת? שבאמת יכול להיות אותו באופן דרמטי. ועד שאתה לא תהיה בטוח שלא יכול להיות אותו באופן דרמטי, אתה תמשיך לחפש אותו באופן דרמטי. וברגע שאתה מגיע לפה, אפילו אם אתה לא לומד או לא מקשיב ולא יודע מה, המשמעות של זה זה סוג של תזכורת לאני מחפש. סוג של תזכורת לעוד לא עבדה תקוותנו. כמו שאלה שרים את התקווה, כאילו עוד לא עבדה תקוותנו וכו' וכו'. יפה, אתה תבוא לפה בשביל להזכיר לעצמך. לא הפסקתי את החיפוש להיות מאושר. לא אפשר את החיפוש להיות מאושר. אחד יש לך פטור, אתה יכול לא להגיע לפה יותר, שתסיים את החיפוש להיות מאושר. ואז תוכל לבוא לפה בשביל הכיף. אבל כל זמן שאתה מחפש להיות מאושר, אז אחד מהתועלות של לבוא לפה, זה גם בגלל התזכורת של אני עדיין מחפש להיות מאושר. אני עדיין רוצה להבין את עצמי. אני עדיין רוצה לדעת מה, להבין את המציאות, להבין את האמת, להיות מחובר, או מה שזה לא. זה סוג של הצום. הרי הצום מבטא את הלא עבדה תקוותי, אולי הוא ייבנה, זה בגללי, אני יכול לגרום לזה לקרות, אני אפילו מוכן לצום ולהתבונן בדבר. ויש בזה המון יתרונות, המון יתרונות. בנאדם דתי שצם, זה חלק מההתפתחות האישית שלו, שהוא מוכן לסבול למען ערך, מה שהוא צם, אם הוא רציני, והוא גם יושב לקרוא וללמוד ואת כל מה שעושים, את כל הטקסים בצורה רצינית פנימית, זה נותן לו להתבונן. למה? מה המשמעות של בית המקדש? האם זה טוב? האם זה רע? אתה רוצה להגיד עוד משהו? בעיקרון אלה שמחכים שבית המקדש ייבנה, בעיקרון הם מחכים לעבור לגלות חדשה. נגיד שבית המקדש השלישי ייבנה, נגיד אתה פוגש בן אדם דתי, תאמר לו
מה אתה מחפה? מחפה שבית המקדש השלישי ייבנה, אתה אומר לו, ומה יתן שבית המקדש השלישי ייבנה? אז הוא אומר לך, ואז יהיה הגאולה, ומה יש יהיה הגאולה? ואז אנחנו נוכל ללמוד תורה כל היום, אם נעשה איזה עבירה בטעות, נוכל ללכת לבית המקדש ואלוהים יכפר לנו, וכל היום. אבל התורה בשביל הגאולה. עכשיו, כן, זהו, אבל זו תפיסה גלותית. כי מה תלמד בתורה? כאילו, מה בשביל לך ללמוד תורה? כל הקונספט של התורה זה עדיין מחויבויות. אז הוא אומר לך, לא, אבל זה מחויבות טובה, כי זה יכול לקרב אותי לאלוהים. התורה היא דרך להתקרב לאלוהים. וכרגע שיש גלות, אי אפשר ללמוד תורה ולהתקרב לאלוהים כרצונו. ואז הוא אומר שברגע שיהיה בית המקדש, אז הוא יוכל להתקרב יותר לאלוהים באמצעות לימוד התורה. עכשיו, ואז למה זה דומה? לאותו אחד שהלך בסיביר, הלך בכותב, וקפאה לו האוזן. עכשיו, ברוב קור, אה? מה הסיפור? קפאה לו האוזן, אז הוא ממש עם הקרח. נכון, אז קפאה לו האוזן. ואז הוא אמר, איפה יש פה קרח? כאילו, הוא התחיל להגיד כמה רע שאין לי... בקיצור, הוא חיפש קרח כדי לשפשף את האוזן שהיא לא להפשיר אותה, יש גם החיכוך לשפשף את האוזן. עכשיו, ואז הוא אמר, איזה מזל שמצאתי קרח. אמרו לו, למה היה קרח? כי היה כל כך, הוא אומר, איזה מזל שכל כך קר היום שיש פה קרח. אמרו לו, אבל אם לא היה קר, לא היית צריך את הקרח. עכשיו, זה כמו, עכשיו, מה זאת אומרת? זאת אומרת, מה אומרים? כשיבוא המשיח, אז נוכל ללמוד תורה ולהתקרב לאלוהים. אל טיפש. אם כשיבוא המשיח, אתה רק מנסה להתקרב לאלוהים, אז אתה בבעיה. כאילו, כשיבוא המשיח באמת, לא תצטרך להתקרב לאלוהים. כי כבר תהיה קרוב אליו, כי... הוא אומר, אבל אי אפשר להיות קרוב אליו, איך אני יכול להיות קרוב אליו? זה בדיוק התפיסה הגנותית. תנסה להגיע למצב שבו תהיה באחדות עם אלוהים ולא תצטרך אותו להתקרב אליו. אבל זה לא אפשרי, למה לא אפשרי? אפשרי, אלוהים הוא כל יכול. תתפלל לאלוהים, במקום להתפלל לאלוהים, תבנה לי בית המקדש, זה כמו מסופר על המלך שהבן שלו יצבן אותו והוא עיף אותו מהבית. הבן הזה עבד בכל מיני עבודות מזדמנות וכו' וכו'. ואז יום אחד המלך אמר, אני רוצה לראות מה עם הבן. אז הוא נסע בדרך, ובכל עיר ועיר הוא אמר, כל מי שצריך, והוא לא יודע איפה, הוא אמר, בכל עיר ועיר, כל מי שצריך משהו שיבוא לבקש. ואז הוא אמר, כדי לראות מתי הבן שלו יבוא. ואז יום אחד באיזה עיר הוא מגיע, ואז הוא רואה את הבן שלו, הבן שלו כבר... ואז מה הבן שלו אומר? הבן שלו אומר לו, הוא אומר, טוב, מה אתה מבקש? מה הוא ציפה? שהוא אומר, אני מבקש לחזור הביתה. אז הוא אומר לו, אני מבקש שתגיד לבוס שלי שעלו לי את המשכורת. ונגיד לי, מה אתה חמור? כאילו, אתה מבקש לחזור הביתה, מה יש לי למשכורת? מה נסגר איתך? אז כמו הדתיים, מבקשים שיבנה את המקדש, כדי שאז הם יוכלו להתקרב לאלוהים. אז אם אתה כבר מתפלל, תתפלל לאלוהים, שיגרום לך להיות הוא. אך הוא כל יכול, נכון? אך הוא טוב, הוא כל יכול. אז תתפלל אליו, שיהפוך אותך להיות הוא. אז לא יהיה לך שום חיסרון, לא תצטרך להתקרב אליו. עכשיו, זה לא רק הדתיים, זה כל אחד. בן אדם מתאמץ כדי להשיג כסף שעשה לו הרבה יותר טוב. אבל זה טיפש, אתה מתאמץ כל כך הרבה קשה כדי לשים מה שעשה לך טוב. תתאמץ כבר לדבר המקורי, תתאמץ להגיע למצב שתצליח לרצות את המציאות. זה בדיוק אותו דבר. כמו הדתי שאומר, אם רק ייבנה בית המקדש, ואז אני אוכל להתקרב לאלוהים וכו' וכו'. זה כמו אדם חילוני שאומר, אם רק יהיה לי הרבה כסף, אם רק זה וזה, ואז אני אוכל לחיות את החיים הטובים, ואני אוכל להיות לזה. ואז מה? ואתה עדיין מחפש. זאת אומרת, אתה עובד כל כך קשה כדי להשיג משהו, שכשיהיה לך אותו, אתה תעבוד קשה עוד פעם כדי להשיג משהו שאתה רוצה. אז מה ההיגיון אומר? תקצר את הדרך. במקום להתאמץ רחוק רחוק, תתאמץ, שתתאמץ להגיע למצב, לך בדוך, תתאמץ להגיע למצב שתוכל לרצות את המציאות תמיד. הרי מה בסוף בן אדם רוצה? לרצות את המציאות. ושהמציאות תהיה כמו מה שהוא רוצה, זה אותו דבר. אז במקום להתאמץ כל כך מה שהוא חושב שהוא רוצה. אז הוא חושב שהוא מתאמץ, הוא חושב שאם יהיה לו הרבה כסף, אז הוא יקטין את הפער בין המציאות לבין מה שהוא רוצה. הרבה כסף יהיה אפשר לשנות המציאות שתהיה כרצונך. אז מה אתה חושב שאתה רוצה? שהמציאות תהיה כרצונך, נכון? גם אם יהיה לך כסף, היא לא תהיה כרצונך ב-100%. אתה עדיין צריך להמשיך, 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 להמשיך,
עד אינסוף, כי גם אם יהיה כרצונך, זה לא יהיה כרצונך, כי תגיד שמשעמם לך. לכן אתה באבסורד. אז מה המסקנה? תעצור, תנסה להבין את המנגנון. למה? והם צריך לשאול את זה, למה, הוא, למה המציאות לא כמו מה שהוא רוצה? לתמלל את זה, לשאול את זה, וללכת על השורש. השורש זה איך אפשר לגרום למציאות להיות מה שאני רוצה, או לגרום לי לרצות את המציאות. ואז ברגע שבן אדם עושה את זה, אז הוא באמת נגל, אז הוא מתאמץ וצם למען זה וכו' וכו', ואז או שהוא מפסיק לרצות את זה, או שהוא מסיג את זה, ואפילו בדרך כלל. איך, איך אתה, איך אתה מתמודד עם הרגשה הזאת שאתה מתאמץ ואתה מנסה מאוד פשוט. תכף אנחנו עובר לשכל הסופי, על ידי שאתה מפשיט, על ידי שאתה מפשיט כל לבוש, אתה מסתכל בצורה יותר מופשטת. ותראה, עם יהודי רוצה בית מקדש. אתה אומר, במקום עם יהודי אתה שם את המילה אני, רוצה אתה משאיר, בית מקדש אתה כותב עושר. זהו. עכשיו אתה כל פעם עושה את זה יותר מופשט, יותר מופשט, יותר מופשט. עד שאתה מגיע ל... הנפרדות רוצה להתאחד עם האחדות. היש רוצה להיקהל בעין. חורבן בית המקדש מבטא את בריאת העולם, שבו בעצם נחרב בעין סוף, לצומצם לעין סוף חלקי וכו' וכו'. למה צריך להתכנס לנושאים האלה? אתה לא צריך כלום, אתה שאלת, שאלת איך? לא, אני צריך לבטל למטרה, מניע. אה, למה אתה רוצה להשיג? אני באתי להגיד שחורבן בית המקדש בכלל מייצג משהו אחר, מייצג את בריאת העולם, זה חורבן בית המקדש. כי לפני בריאת העולם, הכל היה שלם, ונחרב את המקדש, עכשיו הישויות מנסות להתחיל. אני לא יודע את זה באמת, לא ספקולציה, שאני אולי... באופן יחסי למה שאתה חושב. ברור, כי באופן לא מוחלט, אתה לא יודע כלום בכלל. לא, אם אני מתעסק עם בריאת העולם, בריאת העולם... מה אתה שאלת? אני שאלתי איזה מתחבר, ספר סופי, אם אפשר... איזה ספר סופי? לא יודע, אולי יש איזה משהו שמישהו... איזה ספר סופי? אולי יש ואין. אבל זה מה שאמרתי. לא, לא חובה. כשהאין הפך להיות יש, כשהיש מאין, כשהיש נוצר מהאין, זה בעצם סוג של חובה בית המקדש. כשהיש נוצר מהאין, זה בעצם חובה בית המקדש. כי לפני שהיש היה יש, הוא היה אין. זה התכוון דמיית העולם. ואז היה שלמות, כי באין אין שום חיסרון. אז נוצר יש, בדרך טרגדית. וכמו שהבית המקדש נחרב, וכמו שהעולם נברא בדרך נס, אתה גם יכול להיגאל בדרך נס. אתה הבנת? הבנתי, בסדר. מה הבנת? לא, הבנתי ש... למה זה לא כזה? אולי זה כן כזה. לא, אני צריך לך, לא ממה להתאמר. לא. קודם כל, כי זה נראה לי כאילו... אני מנסה להבין למה למשוך את זה דווקא לשעמר. לאיפה לשעמר? דוגמה לאיש האלה. למה למשוך את זה לשעמר? אז איך אתה רוצה למשוך את זה? לא יודע. אמרתי לך, אמרתי לך, בפשיטות. עם יהודי רוצה בית המקדש, מה אתה רוצה הכי הרבה בעולם? משהו, נכון? תשים את זה עליו. לא אמרתי לך למשוך את זה לאיש האלה. אתה רוצה להעמיק יותר, תמשוך את זה למשהו יותר גדול. אם אתה רוצה. לא, אני מנסה להיות הכי יותר... מה הדבר שאתה הכי... תראה, בית המקדש מייצג דבר שהכי רוצים אותו ושמוכים על זה שהוא נחרב לפני 2000 שנה. איזה משהו היה לך שמה ואתה מאוד רוצה אותו? אשליה שאולי יום אחד תהיה סופרמן, נכון? יפה, זה חורב את המקדש שלך. שהיית ילד, היה לך מחשבה אולי יום אחד תהיה סופרמן?